שמי עופר פוביצר, מנהל פרויקטים בתחום הבנייה, גר ברמות השבים. התבקשתי על ידי היישוב לנהל את הפרויקט הזה כדי להגיע למצב של כבישים נורמליים לנסיעה. אסרו עלינו לעשות אספלט רגיל. הפתרון אספלט מקורצף, זה אישור לנו. עשינו ניסיון קודם עם קבלן שעשה את זה עם סולר או אני לא יודע עם מה, וזה החזיק מעמד בדיוק 3 שבועות. יש פה הרבה מאוד תנועה, ואני עשיתי בדיקה והגעתי לירידן, ונפגשנו פה, הלכתי לראות עבודות קודמות שהוא עשה, והוא נבחר. בעיקרון השתמשנו בתשתית הקיימת, לא עשינו שום הטבה לתשתית, מלבד שהשארנו אותה, הגענו אותה בכמה מקומות קצת גילחנו כדי לקבל זרימה נכונה של נגר עילי ואיסוף המים לכל הכיוונים. קיבלנו הנחיה להביא חומר מקורצף רק משכבה עליונה, כי היה לנו פה חומר שהיה עליו קצת סימנים של מצע, וזה לא טוב, ובאמת הקפדנו שיגיע חומר רק שחור ורק גרוס ורק מסודר יפה, בלי גושים, וגם אם היו קצת גושים אז במהלך העבודה הוצאנו אותם. מאחר והעדפתי ליישר את זה בעזרת פינישר, שזה הכי מדויק והכי טוב, אז עשינו שכבה של 10 סנטימטר של אספלט, ועשינו דרכים אלטרנטיביות לתושבים. סבלו כמה ימים, אבל זה היה שווה. הדרך שמובילה לשכונה כוללת נסיעה של טרקטורים וגוררים וציוד חקלאי. ברוב המקומות הדרך נראית מצוין. הבחירה בחומר ובקבלן הייתה טובה, התוצאה מצוינת.